השבוע מאוד שמחתי. הנכד הגדול שלי, דוד בן מאיר, סיים את סדר מועד. סדר מועד במשנה, למד הרוב לבד, קצת איטי, קטעים קשים, אבל הוא לא היה לבד. כי הרי הוא למד עם פירושו של הרב קהתי. ואמר בזה, חזר בזה, שאל אותי שאלות מזה, ומלבד הנחת הגדולה שיש לכל אבא וסבא רבא, יש פה, שהצאצאים עושים משהו בקדושה, לימוד תורה בוודאי, אז היה בזה עוד נחת, שאיזה אסימון נפל לי, שבדיוק לפני, לא בדיוק, כאילו בערך בגיל הזה, קצת יותר מבוגר, אני סיימתי לראשונה סדר משנה, סדר מועד עם קהתי, עם פירושו של רב קהתי. וזה היה, הוא עכשיו בי"ב, זה היה בשנה א' שלי בישיבה, אתם אולי שמים לב המבטא משיקגו, ובאתי לשנה אחת, דחיתי את הלימודים שלי ב-MIT, ובאתי ללמוד שנה אחת ב-BMT, למי שמכיר, משה הורוביץ. לבסוף אני באתי לשנה ונשארתי לכל החיים, ויתרתי על המלגה, ונשארתי, איך אמר לי האחראי הקבלה ב-MIT, מיסטר ריצ'רדסון, אם יש לך משהו חשוב לעשות, הניסיון שלי אומר, תעשה את זה. וקולג', יוניברסיטי, זה כבר יסתדר אחר כך. אני לא יודע אם מותר להגיד את זה פה, אבל כלומר זה בית המדרש, אז אנחנו יודעים מה העיקר ומה הטפל. אז בשנה א' שלי, אני הייתי מצויד עם $50 שהגיס שלי נתן לי, אמר לי רק לספרי קודש. אז מישהו כתב, אולי רוצים לקנות סט של קהתי, אז עליתי לבית וגן, ואותו כבר לא פגשתי, הוא כבר הסתלק בחנוכה של תש"ל זין, שעכשיו זה כבר שנת ה-50 להסתלקותו. אבל פגשתי את אשתו, וקניתי ממנה סט עטוף בנייר חום, והתחלתי ללמוד, איזה אחד מבוגר אמר, אני אבחן אותך, בחן אותי פעם אחת, אחרי זה התחלתי לרוץ. מצויד כמובן עם מילון עברי-אנגלי, ועוד יש לי את הקהתי שלי, שרשמתי בזה מילים בעברית שלא ידעתי, מילים עברית מודרנית, והתחלתי ללמוד. אבל קודם נעצור לרגע, דבר שעוד הסימון שנפל לי, רק בקיץ שעבר, ביקרתי את ההורים שלי בשיקגו, ונזכרתי שאבא שלי, שהוא לא גדל בישיבה, רחוק מזה קצת, הוא הוסיף עוד ועוד לימודים במשך החיים, והוא היה לומד כל יום בארוחת בוקר כזה, עם לוח לימוד של ה-OU, שהיו מכניסים בזה 2 משניות כל יום. וכמו שרב קהתי ייסד, התחבר לעניין של משנה היומית, 2 משניות ליום, ולמד, אולי זה עשה עליי את הרושם, אולי זה חיזק אותי ומשך אותי לעניין, חשבתי זה רק לאחרונה. אז ברוך השם, אז זה כבר מאבא שלי, אני והנכד שלי, בעזרת השם, יש לי עוד נכדים שלומדים משנה, ובעזרת השם ימשיכו הלאה. אז זה עשה עליי רושם מאוד גדול. אני ויתרתי לימודים מסוימים, אחרים, והתחלתי ללמוד לפי הסדר. מאוד עניין אותי
מאז ומתמיד, גם כשהייתי בתיכון, איך לומדים, איך צריך ללמוד, מה הסדר הנכון, מה הדרך הנכונה ללמוד. לא רק ללמוד, יש כאלה שקופצים, לומדים, מה שיגידו, תגידו. יש אנשים שמעניין אותם יותר הסדר. בסיום הסדר מועד, ב-BMT, מאוד מאוד שמח, כדרכו הרב בני אייזנר, אם מישהו זוכר אותו, מכיר את שמו, אחד מתלמידי רב צבי יהודה קוק, מאוד שמח, בא לקטע אמר, נאה דורש נאה מקיים. אז הברכה הזאת מלווה אותי גם, לקיים, מה זה לקיים? אז ודאי סדר מועד לקיים את המצוות, אבל לקיים, למה אתה תקיים, תעשה איזה קיום ללימוד שלך. מלבד הפירושים, ניכנס לפירושים אחר כך, אז יש, הרב קהתי מקדים תמיד הקדמות, לפעמים הקדמות למסכת וגם הקדמות לכמה וכמה משניות, הוא מציין מה הנושא במשניות האלו. זאת אומרת, אפשר להסתכל על המשנה כמו שאמרתי, קופצים, מתחילים לאכול ולא מסתכלים על מה שיש מסביב. לא. לא. המטרה של המשנה זה לתת לנו גם פרטי הלכות וגם הסתכלות מרחבית וכללית על הנושא. מסכת. מסכת זה הריגה של פרטי ההלכות, נקרא לזה הערב, והשתי נפש המסכת, נפש המסכת זה בעצם הערב, אבל מחברים את הנושאים הקטנים האלו להסתכלות כללית. והוא תמיד אומר משהו, הוא תמיד מוסיף איזה משהו, המשניות האלו, הפרק הזה דן, אחרי שדנו וכו'. ודבר הזה מאוד משך אותי, והדליק אצלי גם כן על הסתכלות, איך להסתכל על המשנה מבחינה כללית. אז יש לכם דף של מבנה מסכת מגילה, זה תבנית חדשה שאני מקדם. אני הוצאתי לאור את המשנה הסדורה, שיש שם טבלאות בסוף, שממפים את המושאים. וכמו שהרב קוק אומר, אני אוסיף על זה, שלימוד משנה באופן כללי זה כמו גיאוגרפיה. האדם יודע איפה הוא נמצא בכדור הארץ, אפשר להוסיף על זה גם עוד מקצועות כלליים כמו היסטוריה, המבט הכללי על העם, על התרבות, על המיקום ועל היחס בין הדברים. היחס הנכון זה חלק מן הפירוש, וכמו שאומר הנציב, במשנה תורה, ברמב"ם, כולי עלמא דרשינן סמוכין. אנחנו לומדים את הסמיכות של ההלכות של הרמב"ם, ויש בזה הרבה מה ללמוד. למה הוא עבר לפה, למה לכאן? לא יודע אם יהיה לו זמן, אבל הוצאתי לאור ספר יקר מאוד, הכתב יד ההתחלתי היה מעזבונו של רב אלעזר משה סלוצקין, שהוא היה מחותן ומקורב לרב קוק, והיה בקיא בש"ס משנה בעל פה, וגם עסק הרבה ברמב"ם, והספר הזה, דרך הנשר, שילבתי כ10,000 ציטוטים מהרמב"ם בתוך לשון המשנה. רק מה ההבדל? הרמב"ם יש את הסדר שלו, והמשנה יש את הסדר שלה. אז דמיינתי כאילו רבינו יהודה הנשיא והרמב"ם יוצאים והרמב"ם שואל, כבוד הרב, יגיד לי למה התחלת פה ועברת לשם? לפי ההיגיון, אז אפשר להתחיל מהחיוב במצווה, ומי חייב, איפה, ואתה מתחיל מהסיפור של הדברים בעולם. זה כלל אחד. אז בספר הזה רואים את השילוב של שני הדברים האלו בצורה יפה, לשון היד החזקה, לא פירוש המשניות, יד החזקה משולבת במשנה.
אז בואו נסתכל פה, אני רק נסתכל על הכלל. מסכת המגילה מתחלקת לשני נושאים, קריאת המגילה והלכות תפילה ובית הכנסת. השבוע עשיתי איזה לימוד של אבות ובנים, אז אמרתי מה הקשר מגילה לבית הכנסת? אז הילדים אמרו, כי קוראים את המגילה בבית הכנסת, כן, עושים את זה ברוב העם. וכל אחד מתפרט לשניים, זמן הקריאה ופרטי הלכות הקריאה. כן, בתוך הלכות הקריאה יש שם חיוב האדם, הרמב"ם יתחיל בחיוב תמיד, בחיוב מי חייב. ורבי התחיל מהזמנים והסיפור. אז קדושת בית הכנסת וקריאת התורה זה שני המרכיבים של הלכות תפילה ובית הכנסת במסכת מגילה. ואז שאלתי שוב פעם את הילדים, אז מה הקשר? למה קריאת התורה זה נמצא במסכת מגילה? מה זה? אמרו לא, זה גם מקלף, גם קוראים את המגילה מקלף, וכמו שחז"ל אמרו, כאמיתה של תורה. המגילה בבחינה ספר תורה בצורה מסוימת. וכל אחד, אנחנו רואים שכל אחד מתפרט לעוד פרטים, דבר מאוד מעניין, זה קצת קשה לקרוא פה, גם אני צריך להוריד משקפיים, אבל יש שם קו דק שמגיע מלמטה, מד' א', כלומר פרק ד' משנה א', ומתחבר בחזרה לקריאת המגילה, כלומר יש איזה פרט בהלכות מגילה שנמצא בפרק ד' ולא בפרק א' או ב'. מעניין. יש עוד נושא, דבר מעניין, שרואים כאן איזשהו דג כזה באמצע, דמיון הלכתי חלקי. אני לא יודע, מישהו יכול להגיד לי מה הלשון של חז"ל, אני המצאתי שפה יותר מודרנית, דמיון הלכתי חלקי. מה זה במסכת מגילה? זה סדרה של משניות שהן מתחילות בתבנית לשונית עקבית, אין בין אדר ראשון לאדר שני, אלא קריאת המגילה מתנות אבנים. אין בין זה ברשת הלוויות לראה 3 וכו'. אין בין, כל הסדרה של המשניות האלו, אין בין אלא, זה דמיון, אין בין, כלומר, הם מאוד דומים זה לזה, הם מאוד דומים, אלא הדמיון הוא חלקי, הוא לא דמיון שלם, הוא דמיון חלקי. אז אין בין אלא, וזו סדרה. אז למה יש דבר כזה? בואו נראה את הנושאים, הלכות המקדש, נדרים, שבת ויום טוב ויום כיפור, זב ומצורע, טוב, ספרים, תפילין מזונות, ספרים זה קצת קשור, ספרי תורה אמרנו, משהו, כתיבת המגילה, משהו, אבל שאר הדברים, כהן גדול, אז מה הקשר? מה הקשר בין שני הדברים האלו? למה זה פה? זה לא, דברים כאלו כמעט ולא נמצאים ברמב"ם, כן? יש, דברים יוצא דופן שהוא מזכיר הגבורך, אבל בעצם, כמו שאמרתי בהתחלה, בגלל שהמשנה שדנה בזמן קריאת המגילה, אין בין הדר ראשון לדר שני, לקריאת המגילה, רבינו הקדוש שלשל אחרי המשנה הזאת, עוד משניות עם אותה מטבע לשון. וככה באמת, כל אחד מדבר. שהוא מדבר, הוא אומר, אתה יודע מה, ראיתי מי דיבר שמה? רב אלי דורדק. והוא אמר שהוא רם במצפה יריחו. אז כשאתה בא הביתה, הוא מספר לאשתך, למי שנמצא בבית, הוא במצפה יריחו. את זוכרת שהיינו במצפה יריחו בחתונה? כן. ומי היה שם? נכון, הגם הזה, הנכד של הגיש שלך, הוא גם למד במצפה יריחו, נכון? אולי הוא גם למד עם רב דורדק. נכון? ככה הזיכרון פועל. זה זיכרון אנושי. הזיכרון... נכון, אסוציאטיבי. זה באמת, מבחינת הנוירונים, ככה זה עובד. אבל היגיון, מה שייך הדבר הזה, חתונה, לזה, זה קשור למיקום. בסדר, אבל מה הקשר? אבל כן, זה כן הקשר האסוציאטיבי
שיש בין הדברים. וזה מביא אותנו לנקודה מאוד חשובה. מה הייתה מטרת חיבור המשנה? אני לא רוצה להגיד כתיבת המשנה, בגלל שיש מחלוקת בין שתי הגרסאות של איגרת רב שרי הגאון, אם כתב רבי או לא כתב, ונזהרתי בזה בכמה דברים שהוצאתי לאור. ערך וסידר, לא אמרתי כתב, אבל יש אומרים שכתב. אבל למה הוא חיבר את הדבר הזה? הרי היה 600 סדרי משנה, היה המון אוספים. לדעתי, אגב, אין לי את כל ההוכחות כאן, אבל אין בין הזה היה אוסף שמישהו אסף, אחד מהתנאים הקדמונים, ורבי, כשהוא בא לערוך את המשנה, הוא לא בא בטבלה ריקה, כמו שאומרים, אלא הוא היה צריך להתמודד ולשלב את האוספים הקדומים שהיו, וברור לנו שיש הרבה כאלו, ולשלב אותם בתוך המשנה מבלי לערער ולפזר אותם יותר מדי, בגלל שהתנאים של אותו דור, התלמידי חכמים של אותו הדור, הם ידעו את האוספים האלו 1, 2, 3, 1, 2, 3. אז מה הוא עשה? הוא אומר, ניקח את 1, 2, 3 ונשים אותם פה, אבל לא נפרק את הכל, לא נפרק אותם לחתיכות קטנות, כי אז יעבדו אנשים שנים ודורות של השקעה בזיכרון של המשניות והתוספתות, נקרא לזה, או ברייתות שהם למדו, כדי זה יתפזר לגמרי. אז הוא שמר על זה, וזה מדגיש הרב ראובן מרגליות, בספר הקטן, הדק, וחזק מאוד. זה בהוצאת רב קוק, מוסד רב קוק יש שם כמה ספרים של הרב מרגליות. ייסוד המשנה ועריכתה. אז מטרת רבי הייתה, קודם כל, שהמשנה שלו תתקבל. ואם היה עושה יותר מדי תזוזות ומארגן את זה לגמרי אחרת, אז היו אומרים, טוב, אנחנו נחזור למה שאנחנו מכירים. מנגינה חדשה, שהיא קצת דומה למנגינות שאתה מכיר, יותר מתקבלת. קשה להיכנס לראפ, נכון? יותר קל משהו חסידי וזה, אז זה עוד חסידי. אז המנגינה דומה. אז המטרה שלו שתתקבל. שיהיה אוסף אחד של משניות, שהאוסף הזה יהיה התמצית והמרכז של התורה שבעל פה, והוא קיצר בלשון, הוא לקח כבסיס את דברי רבי מאיר, שהיה חריף בדורו, וידע לקצר, וידע לתמצת, ודיה לחכימה ברמיזה. לפעמים, אני אומר לתלמידים, אני מלמד ממספר רחוק כבר 35 שנה, וגם עכשיו אני מלמד כיתה ט' וגם בישיבה גבוהה. לפעמים אני אומר לצעירים, אני אומר לו, מעניין מאוד המשנה שיש לך על המקום שלך, והמשנה סגורה. הוא אומר, כן, זה מאוד יפה המשנה. ואז אני אומר לו, ודי לחכימה ברמיזה. זה כבר אמצע השיעור. אז הוא אומר, אז החבר שלו אומר לו, אתה לא מבין? אני אומר לו, די לחכימה ברמיזה. מי שחכם מבין את הרמזים, מי שלא חכם, לא מבין. אז החבר שלו אומר לו, הרב אומר לך, תפתח את הספר. אז די לחכימה ברמיזה. אז אנחנו, עם חכם ונבון, די לנו ברמזים. והמשנה היא ערוכה מעולם בסגנון של רמז. ואני אתן לכם הרחבה קצרה, כי יש לנו הרבה דברים לדבר. יש לנו פשט, רמז, דרש וסוד, ראשי תיבות, פרדס. ויש לנו תורה, משנה, כאילו תורה שבכתב, משנה, תלמוד וקבלה. פשט, תורה, רמז, משנה, דרש, גמרא, נכון? מינני מילי, נכון? וסוד, קבלה. אז משנה זה כנגד עולם הרמז. ושמה
שמה רבי לקח את סגנונו של רבי מאיר כבסיס, כמובן יש עוד תנאים סתמיים בש"ס, אבל זה בסיס כי זה קצר, ואיך אומרת הגמרא? תנא לישנא כלילה נקט, או התנא במיוחד של בבא קמא, שזה כמעט קשה מאוד להבין את המילים, כן? שום כסף שווה כסף, בפני עדים על פנים. זה קשה, אז זה ממש קיצור דקיצור, כי היה מארץ ישראל ששם עוד יותר חכמים, וכנראה בגלל הרדיפות היו צריכים לקצר בלשון מאוד. אז זה מביא אותי לעניין שאנחנו צריכים לשים לב למבנה הכללי, לנושאים, וככה רבי הרג את המסכתות, וכמובן יש יוצאי דופן בגלל אילוצים כאלו ואחרים, שהוא הוסיף משהו וחיבר משהו, אבל הוא רצה שהמשנה תלמד בעל פה. בעל פה. זה לא דבר יפה, זה לא דבר נחמד. בשבילנו, אנחנו רואים דבר כזה, ללמוד משנה בעל פה, כזיכרון ילדות כזה, או אולי סיבה לתת איזה סוכריה לנכד. אבל זה הלחם וחמאה של הלימוד היהודי, הבסיס זה לדעת את התורה, ידיעה ברורה וממשית עד כדי זיכרון של הלשונות. גם מי שלומד גמרא וכבר עבר את התנ"ך ואת המשנה והגיע לגמרא, הוא רגיש ביותר לסגנון של התנא, איך הוא אמר את זה, ככה עם וו או בלי וו. לשון רבים לשון יחיד, לשון דיעבד ולשון לכתחילה. בלי הרגישות לשפה של התנא, עבדנו, לא יודע, רוב של המעמד שלנו כמלומדים, כחוקרים, כמעיינים. אין. טוב, אמר את זה איך שאמר את זה. לא נכון. אנחנו מדייקים, וככל שהטקסט יותר, טקסט, המילה הזאת, זה קצת, טוב, אבל האוסף הזה, הפסוקים, התורה שבכתב, מדייקים עוד יותר. והמשנה מדייקים, והגמרא מדייקים ללשון הגמרא, נכון? והראשונים אנחנו מדייקים ללשונם. הגר"א אומרים שאפשר לדייק עליו כמו הראשונים. ושמעתי מחמאה לרב קאטי, שנזכיר אותו עוד, מהרב ליכטנשטיין, שאפשר לדייק בלשונו. אפשר לדייק בלשונו. אז זו מתנה מיוחדת של די לחכים בברמיזה שיודע לדייק בשפה של המשנה. האם זה דבר רק קשור ליהודים? אנחנו אומרים פעמיים ביום, ושיננתם לבניך, ושיננתם, לשנן, שהוא מחודדים בפיך. אנחנו אומרים את זה פעמיים ביום. אז זה הבסיס של כל הלימוד שלנו. אבל זה רק אצלנו? לא. זה גם אצל עוד עמים שלמדו, אני אומר להבדיל, כן, אבל גם להם, גם רצו לשמר את התרבות שלהם. אז גם באסלאם, בקוראן, הרבה יותר קצר, מה שהם למדו, אבל מגיל צעיר לומדים בעל פה, לומדים וחוזרים, ויש להם גם שיטות. שמעתי שהמרוקאים, האסלאמים הם הכי טובים בזה. וגם ההודים, יש להם גם את המסורות שלהם, שהם 3,000 שנה שמרו על דברים כאילו זה כתוב. ו10 שנים לומדים בעל פה התלמידים שלהם, כדי שלאחר מכן יוכלו לעיין ולהבין לעומק את מה שלמדו. לא להתבלבל. הלימוד של פשט המשנה, של טקסט המשנה, של לשון המשנה, זה לא עיון. זה אוסף, לאסוף. וכידוע לכם, כמעט שאני
מדבר בעיקר עם ציבור בוגר יותר, אני יכול להעיד על עצמי שהזיכרון שלי לא כמו שהיה פעם. לא כמו שהיה פעם. עם כל הרצון שלי לעשות אסוציאטיביות, לחבר בין דברים, אני גם לא זוכר כמו שהיה. לא זוכר. זה דבר בטוח. בשנת ה-20 זה לא כמו שהייתי בן 13. בשנת 30, 40 זה קצת יורד. זה קצת יורד. אבל מה כן עולה? היכולת העיונית, היכולת ההיקש השכלי, זה עולה באופן טבעי. מצד הלימודים, מצד ניסיון החיים, מצד הבגרות הנפשית. מצד הבגרות הנפשית גם כן. לא מתלהבים לגמרי והולכים לא? לשמוע את השני. כמה שנים צריכים לעבור עד שאנחנו מוכנים לשמוע מישהו אחר. וככה להחכים, ככה להעמיק. אז זה קצת צריך גם בגרות נפשית ולא לחשוב רק על עצמנו. אז הסדר הזה, כמו שחז"ל סידרו במסכת אבות, בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, בין 5 לתלמוד, זה דבר שהוא היה צריך להיות אבן יסוד לכל החינוך היהודי התורני, כמו שנהגו בעמים מקדם, וכמו שנהגנו גם אנחנו כעם, עד שהדברים התחילו להשתבש, והתחילו לערבב עניין בעניין. יש חוקר, נדמה לי יהודי, בנג'מין בלום, שהוא דיבר על הנושא של השלבים של ההבנה, השלבים של ההבנה, בלומ's taxonomy. אז אם מישהו רוצה לזכור את זה בעל פה, kids can always analyze stories easily. Kids, K, knowledge. קודם כל, התחום הדעת, לדעת את מה שכתוב, כמו שדיברנו, שינון, חזרה, ידיעה, מה כתוב. C, comprehension, הבנה, מה כתוב, הבנה. לפני כן לא מבינים. אנחנו, אגב, יש לנו תרגום, שניים מקרא תרגום, בתרגום זה גם, זה קצת ההבנה. כמו שלקחתי את המילון באנגלית ועברית, זה הבנה מסוימת, התרגום של המילים. A, application. application, אני אומר, זה לא מסתדר לי שזה באמת ליישם את זה בעולם, כי זה דבר מאוד מתקדם, מאוד מתקדם. גדולי הפריסקים מיישמים את זה בעולם, אלא לקחת את הידע ולראות את זה בטקסט, איפה הידע שלי, איפה ההבנה שלי בטקסט. כמו כתיבה. אחר כך analysis לדייק, לפרק מה המרכיבים, ואז synthesis, לחבר את זה ביחד כמו סיפור. מה לראות מה הזרימה. יש את השקלא והטריא, ויש את השקלא וטריא. יש את גם מהלך של כל הסוגיה. ולאחר מכן, evaluation, הערכה, להעריך את זה לעומק. כאן אני חושב זה עוד יותר המקום האישי של הבן אדם. אז יש מה שנקרא בלומ's taxonomy ויש מה שנקרא בלומ's fallacy. העולם השקרי, המדומיין שבא מבלום. וואו, יש פה פירמידה. יש פה דברים בסיסיים, המתקדמים, להבין, מתקדמים, לדייק, אז מה התפקיד שלי כמורה? לקחת את הילדים, לקחת את התלמידים, ואני מדבר על תלמידים, אפילו שהם אולי תלמידים להוראה, או לדוגמה, מחקר שהיה תלמידים פרמקולוגיה, להיות, לא משנה, רופא, ילד, ולהריץ אותם כמה שיותר מהר לפסגת הפירמידה. הנה, קראתם את הקטע, מה אתם אומרים? מה אתם אומרים עכשיו על זה? כמה חלקים יש בזה? איך אפשר ליישם את זה בחיים שלכם? וזה נקרא בשפה מודרנית לערב את התלמידים בלמידה, למידה
שייכת לעולם שלהם. הבעיה היא שמבחינה מדעית זה הוכח כדמיון שווא. בלום בעצמו אמר שלפני 90% ידיעה ברמה אחת אי אפשר להתקדם הלאה, לא להתקדם לדרגה הבאה. מה? אנחנו נלמד בפשט כל כך הרבה דברים כן. כן, מה לעשות עם מישהו בן 60 שעכשיו מתחיל ללמוד? מדבר. אבל ילדים, בוודאי. הזיכרון חד. ילדים, מה הם אוהבים? תמונות או סרטים? סרטים, אז לא אוהבים לעמוד במקום אחד, לשבת על זה, לדבר על זה, לשמוע את כל מה שהמורה שמע במקום שהוא למד לתואר. השני, לא, הם רוצים משנה ועוד משנה, להשאיר את המשנה, לשלם את המשנה, לחזור למשנה. זה מה שהם אוהבים, הם אוהבים. אז אנחנו נעבור ונגיד להם לא? אנחנו נעבור ונחבא את האש הזאת, את הניצוץ הזה? וזה מה שמתאים להם. וככה נהגנו כעם אלפי שנים, וככה זה התודעה, הקוגניציה האנושית, בנויה ככה. הדברים הפשוטים, ואחרי זה בונים על זה עוד קומה, ואחרי זה בונים על זה עוד קומה. מה שלמדתם, השוור שלי, חמי זצ"ל, בן בית הזה חזון איש, היה תלמיד חכם, קיבל גם סמיכה מהרב, יוסף דוב סולובייצ'יק, והוא גם קרא בתורה, היה רב קהילה בהרבה מקומות בארצות הברית, והיה קורא בתורה. אבל בסוף ימיו, בגלל כל מיני אירועים גם שעבר, אז שכח הרבה דברים, היה לו. פעם הוא אמר לי בחביבות, אמרתי לו דבר תורה, אמר לי, יפה מאוד, יפה. אבל בעוד 10 דקות, אני לא אזכור מה אמרת ומי אמר את זה. קורה, אבל הוא ידע את זה. אבל את כל הקריאה בתורה ואת כל ההפטרות הוא ידע בעל פה. את זה הוא התחיל בגיל 10. ואז זה נשאר לו גם כן עד זקנה ושיבה, מה שהוא למד בעל פה, הוא זוכר עד יום מותו. וזה נשאר. אז ככה אנחנו צריכים, גם בלום בעצמו אמר, חייבים לדעת, כאשר הידיעה, וכך הוכיחו במחקרים, כאשר הידיעה היא פחות מ-60%, אי אפשר להתקדם לדרגה הבאה. גם מי שלמדו אותו, אין לו מספיק ידיעות בתחום כדי להבין את הדרגה הבאה. גם אם אתה רופא, ונגיד שאתה לא קראת שום דבר, רק ספרי רפואה, אם אני עכשיו אתן לך עכשיו שיטות בהבנת ההיסטוריה, לא למדת היסטוריה, לא למדת סוציולוגיה, לא למדת דברים שלא קשורים. לא כל אחד שהוא חכם בתחום אחד, הוא יהיה חכם בכל התחומים. בתחום שנוסף, הוא חייב להתחיל עוד פעם מתחילת הפירמידה, לבנות בסיס איתן, 90% ידיעה. 90%. ועוד דבר שהוכיחו במחקר, כשלוקחים תלמיד ונותנים לו מורה פרטי, והתפקיד של המורה הפרטי, זה לוודא שהתלמיד יודע כמעט הכל, 98%, אז הוא עולה מעל כולם. בגלל שהוא יודע, והוא יודע את מה שהוא יודע. ומה שהוא לא יודע, הוא אומר, אני לא יודע. אז אין מה לעשות. זה הוכח. יש הוכחות של חיבור של מאות מחקרים, וראו, בין 70 ל-90% יש אפשרות להתקדם, 90% בלום בעצמו אמר, זה הרב, ו-98% זה משהו. אז מה עושים?
אני מנסה לשנות משהו בעולם שלי. חז"ל כבר אמרו, אם ראית תלמיד שתלמודו קשה עליו כברזל, בשביל משנתו שאינה סדורה לו. אין לו סדר במשנה. ולכן, ריש לקיש היה חריף, היה חכם, היה חכם. היה חוזר 40 פעם, עוד 40 פעם על מה שהוא למד, לפני שנכנס לשיעור עם רבי יוחנן. רבא בר אבא 24 פעמים. למה? כדי שהיסודות של הסוגיה יהיו ברורים לו לפני שהוא יעיין בהם. גם מה שהוא למד כבר, הוא למד את זה כבר. אבל הוא חזר על זה עוד 40 פעם, עוד 24 פעמים. מי עושה דבר כזה? אני אומר לתלמידים שלי, לומדים בישיבה, אומר להם, כשנכנסים לשיעור בעיון, קראתם את כל המאמרי מקומות? כן, עברנו. אולי תחזרו על המאמרי מקומות כמה וכמה פעמים, תיכנסו לשיעור. בלי החזרה, בלי השינון, בלי הרצון ומחויבות לדעת, קשה מאוד להתקדם וכמעט בלתי אפשרי. כן, בבקשה. אתה דיברת בשבח של הלימוד בעל פה. כן. אולי העניין של הלימוד בעל פה זה פשוט שהדפוס לא היה, ולא היה תפוצה של המשניות, אז לכן נאלצו ללמוד בעל פה. כן. והיום אפשר יותר להתאמץ בכתב וללמוד את זה. נכון. יש אומרים את הדבר הזה, שכיוון שיש עכשיו ספרים, אז יש דברים מבחינת העניין של לימוד בעל פה, שהשתנו, כן? אז קודם כל, גם בזמן שהיו להם ספרים, אפשר להם לכתוב בכתב יד, הקדמונים גם הזהירו לא להשתמש בדברים הכתובים. רבי, בפרט לפי הגרסה שהוא כתב בעצמו, זה אומר, עת לעשות להשם, הפרו תורתך. אי אפשר, חייבים לכתוב את זה, וגם זה סיבה שהוא התמין בתוך המסכת הראשונה את המשפט הזה, כדי לשמש התנצלות שלו. בתחילת המשנה, למה חיברתי את המשנה, למה כתבתי את המשנה, תדעו לכם, לעשות לשם הפרותיך, אי אפשר. עכשיו, איך אני אצטט, אני אדבר עליו אחר כך, אבל דוקטור שוורץ, אז אמר, אנחנו יוצאים לגלות, אז זה יהיה בידכם. אז כמובן, הוא ידע את רצון, והוא חיבר את זה, הוא כתב את זה, כדי שיהיה אפשר. אבל גם אז, הוא מדגיש את זה, הרב מרגליות, שלא השתמשו בספרים בבית המדרש. פה קטני לברו אמרו חלק בתלמוד נזכר, תלך החוצה, שם יש ספרים, שם תשתמש בספרים, לא פה. אתה לא זוכר טוב, אז תעיין בספרים בספרייה, פה לא לומדים. וגם כשאנחנו דנים אחד עם השני, אז מה שאדם יודע, מה שלא יודע, אז טוב אני אסתכל בבית, טוב תסתכל בבית תחזור. זה פחות רציני מאדם שיודע עד מה שהוא מדבר. אז בכל תחום, כמובן, כאחד אי אפשר. מה נעשה? שלא ילמדו, אז בעזרת השם. אבל לדעת טוב, ולשאוף לידיעה ברורה וחדה, אפילו מי שלומד דף יומי. רגע, הרב, עכשיו סוף השיעור, הרב יכול לחזור על מה שלמדנו? בקיצור? או יש את השיעורים של הרב בריליאנט, שהוא מדייק והוא עושה רק את, אפשר לחזור בקלות על המבנה, כדי לחזור. אפילו לדעת את הסוגיה בעל פה, אולי לא מילה במילה. יש לי עכשיו תלמיד במצפה יריחו שאמר לי, הרב, אני רוצה ללמוד איך ללמוד גמרא בעל פה. אז אני הודעתי אותו, שילמד גמרא בעל פה, נראה כמה יתקדם, נראה. זה חוויה. רב סבתו, מורי ורבי זה רב שבתאי סבתו, הוא משקיע שעה ביום, כל יום לימוד בעל פה. אחיו, רב חיים סבתו, הוא כל יום היה חוזר 18 פרקים ביום בעל פה, אחרי הגירוש מגוש קטיף הוא הוסיף עוד 2 פרקים. ומי שרואה אותו נוסע, רואה את אשתו עם המשניות, והוא אומר בעל פה. אז זו דרגה. אבל ראוי לשאוף לזה. ראוי לדעת את זה. אפשר גם עם ילדים, אני יודע, אפשר להסתדר עם נכדים שאנחנו לא יודעים את השמות שלהם. איך מישהו אמר לי פעם, חבר שלי,
מה יקרה אם הוא אומר לי, נולדו לי השבוע 5 נינים. אלי, אני לא יודע מה השמות שלהם, אבל אני אוהב את כולם. זה גם רמה, לאהוב את כולם, לא משנה מה השם שלך. זה בסדר. אז אנחנו יכולים להגיד גם, טוב, יש איזה גמרא, כתוב באיזה מקום. אז ככל שאנחנו נשאף לזה, נדייק את זה ונכוון לזה מלכתחילה, גם נזכור יותר. עכשיו, לדוגמה, אתם עכשיו רואים אותי וזה, ואני אומר, תנסו לזכור, אליהו דורדק, משנה סדורה. אז תנסו לזכור. אז אחר כך, יהיה לו יותר קל, כי זה כלול בכוונה, ברצון. אוקיי, אז אתה צודק, זה פחות חמור ממה שהיה פעם, היה פעם איסור תורה לכתוב את התורה שבעל פה, והיום אנחנו חיים בדיעבד, אבל כמה שראוי להיהדר במצווה כמו תלמוד תורה, כך ראוי לעשות. אז זאת המטרה של הדבר הזה. אז מה קורה, אני אתן לכם גם סיפור, שהיה. אני מסכת מגילה, נעסוק בזה עוד קצת יותר לעומק. אני הייתי רם למשנה, והרב דודי פוטש רם לגמרא, במצפה יריחו. אז גם ראש ישיבה רם לגמרא. אמרתי לתלמידים, תשמעו, לפני שאתם מתחילים עכשיו מסכת מגילה, למדנו כבר שבת, עוד דברים, אמרתי, טוב, עכשיו בואו תלמדו את זה בעל פה. אז היו לי 2 שיעור כל יום. 8:30 עד 10, והכיתה השנייה, 10:30 עד 12. אמרתי, כל אחד לומד פרק א', היום יום ראשון. 1.5 כולם למדו. יש כאלה שלמדו את זה ב10 דקות, יש כאלה שלקחם יותר. שאלו אותי, מה פירוש? אמרתי, תסתכלו בפירוש הקצר, קו הנקי, זה לא מפרש הרבה. לא פירשתי. יום שני, פרק ב', ג', ד', יום חמישי מבחן. כולם עברו את המבחן. זהו. מה הפירוש? לא אמרתי. אחרי כמה שבועות, אני יושב על יד הרב פוטש, בארוחת צהריים, והוא אומר לי, מה עשית להם בלימוד משנה מסכת מגילה? מה עשית להם? אמרתי, מה? הוא אומר, לימדת אותם את כל הגמרא. אני עכשיו מלמד אותם גמרא, והם כבר יודעים את הגמרא. התחלתי לצחוק. הוא אומר לי, למה אתה צוחק? אמרתי, לא לימדתי אותם כלום. לא, הם יודעים את כל הגמרא. אז צחקתי, אמרתי, לא, אני רק אמרתי להם, לשנן את זה בעל פה, וכולם ידעו את זה בעל פה. ואז הוא ישב בשיעור, הוא לומד הגמרא, והם יודעים בדיוק על מה הוא מדבר. והוא מדבר, הוא מפרש משהו, והם קולטים את זה מיד. והם שואלים את השאלה ממקום אחר. אז הוא הרגיש שהם כל כך בקיאים בזה, כאילו הם יודעים את הגמרא, אבל הם ידעו את היסודות של הגמרא. ולא ידעו אפילו את הפירוש, לא ידעו את הפירוש של המשנה, ובוודאי לא את השאר, אבל זה היה, איך אומרים, כלל ופרט וכלל. לעולם הווה אדם מכניס דברי תורה כללים, אומרים חז"ל בספרי בהאזינו, ולא פרטים. אם אדם מכניס פרטים, אז זה מייגע אותו. צריך להכניס כללים. והמשניות האלה הן כוללות את הגמרא שתבוא אחר כך. אז הדבר הזה זה דברים בכל יום, כל אחד יכול להגיד. כל אחד. עכשיו בדף היומי, יש פה בטח הרבה שלומדים דף יומי, דבר יפה, דבר טוב. אבא שלי, הזכרתי שהוא התקדם כל החיים שלו, בגיל 89, אני חושב שזה בעקבות ברכה שקיבל מהרב קניבסקי עליו השלום, הוא התחיל דף יומי. הוא אומר, אני מחכה לסיום, הוא בן 95, אבל לא הסיום הזה, לסיום הבא. אז הוא משקיע ביום טוב, משקיע שעה, שעתיים ביום הזה, מכין, חוזר, איזה יופי. אבל, למרות שהוא למד את כל המשנה פעם אחת עם החוברות האלו, אבל הוא לא בקיא במסכת מנחות, מסכת חולין, מסכת זבחים. אבל אם אני
לדבר איתכם, להגיד למדתם קידושין, אבל קידושין למדתם לפני שנים, למדתם את המשניות אפילו. עוד בבא קמא, למדתם... אז זה אחרת לגמרי, אז אני מכיר, זה, פתאום, טומאה וטהרה, מה זה? לא, זה קשה בגלל שלא התרגלנו לזה, אז איך מתרגלים לזה? אתמול שמעתי תלמיד שלי, בכיתה ט', הוא לומד, אנחנו כולנו לומדים מסכת שבועות, אבל הוא כבר למד את זה בפרק היומי, אז הוא משקיע את הזמן שלו, עכשיו לומד סדר טהרות, ואני שומע אותו חוזר על זה, אני מדי פעם עוזר לו ככה עם המשניות. אז זה הבסיס האיתן, היציב, ללימוד הגמרא, וכל אחד שחווה את זה, יודע את זה, אני לא צריך לשכנע אותו. רק הבעיה זה קצת קשה. אז מצד התרבות שלנו והמסורת שלנו, ככה לומדים, ככה למדנו. לאחרונה נחלשה. אז אולי המדע גילה משהו אחר? לא. המדע גילה שאם יודעים את החומר הבסיסי בצורה מובהקת, זה נותן תמיכה, ואני רוצה להגיד לכם משהו חריף מאוד. בפרט לתלמידים הבינוניים. מי שמסתדר בהוראה ככה וככה וככה וככה, קצת מתקדם, קצת בסיסי, קצת מפה, קצת משם, זה החבר'ה הכי מצטיינים. ואם המטרה שלנו כבית חינוך זה להוציא 1 מתוך 1,000 שתלמיד חכם, אנחנו מכוונים לזה, אז טוב, נדבר עליהם. כמה שיבינו את השיעור מספיק? לא. העמידו תלמידים הרבה. אנחנו צריכים לכוון לאמצע, ל-60% האלו באמצע. החריפים יסתדרו. החלשים יהיו חלשים ונעזור להם אחד אחד. אבל ה-60% האמצעים הם חייבים להצטייד בידיעות ברורות וחזור. ולכן חיברתי משנה סדורה. אם ראית תלמיד שתלמודו קשה וגברזל, משנתו שינה סדורה לו. ולכן משנה סדורה זה גם פירמה, וגם קיבלתי אישור של המכון, הרשות לפטנטים, זה פירמה, אי אפשר להעתיק את זה, למרות שיש אחרים שאוהבים את הפועל הזה סדר, ורצו ללכת בעקבותיי והושפעו ממני, אבל משנה סדורה על שם הדבר הזה, כדי שלא יהיה קשה כברזל, יהיה קל, יהיה קל. הגר"א אומר, לעולם ילמד בנו אומנות נקייה וקלה. נקייה וקלה גם בדברי תורה. גם בדברי תורה יהיה קל ונקי מפניות. מישהו יכול להבין את הקשר? כאשר כולם לומדים דברים מאוד מאוד קשים, וואי, מי יכול להבין את זה? אוי, זה קשה. אז אחד יודע. מה קורה? מה התחושה שלו? אני חכם, אני מעל כולם. יש לי סיפור, אחד שהיה גורס משניות, אחד תמיד חכם, אבל פגש אותי ואני לימדתי אותו שגם תמיד חכם צריך לדעת משניות. והוא קיבל, והוא התחיל ללמוד יותר משניות, הוא כבר למד רבנות, כבר דיינות, אבל משניות לא ידע. אז הוא פעם ישב בישיבה מפורסמת, ולמד משניות, היה חוזר משניות. אז עבר אחד מהרבנים, הוא כבר רבנים, אמר לו, אתה והמשניות שלך. מה הכוונה? אתה והמשניות שלך. כאילו, אתה לומד משניות. אז אמר לו, הוא היה חריף, אמר לו לרב, אמר לו, אני מוכן להתבזות על דברי תורה. נכון, אני לומד משניות. אתה חושב שזה לא מכובד, אבל יש כבוד לתורה, אני לומד משנה. טוב, מיד אותו רב, היה מבוגר ממנו, כן, הוא הבין שהוא חטא. הוא אומר, לא, סליחה, אני לא התכוונתי לבזות, לא אותך ולא את המשנה. הוא אומר, לא, בסדר, לא, תמחה לי, מחה לו. היום, אותו אברך, הוא ראש ישיבה. הוא התקדם, הוא מפופל, הוא עמוק, הוא זה, אבל הוא בנה את הבסיס שלו יותר טוב בגלל המשניות שהוא למד. אז לכן גם אנשים חכמים, וכל שכן,
החבר'ה הרגילים חייבים יסודות איתנים. אמרתי לרב גוטמן, שבן שלו איתן, הוא בקיא במשנה, אז אמר, האיתנים מוסדי ארץ, אז הוא הקדוש אומר, האיתנים זה התנאים. סתם, משחק מילים. אלא, האיתן זה בסיס איתן. ומי יש לו את זה? מישהו שהוא תנא, מישהו שהוא חוזר למשניות, וזה היה בשבילם כמו ארדיסק. שכל המשניות, כל הברייתות היה אצל בן אדם אחד, כולם ידעו בעל פה. אבל הוא ידע פיקס. אז שאלו אותו, מה כתוב שם? תגיד לי. ואז הוא היה מתקן את הגרסה על פי החכם שהיה באותו זמן. אז אם כן, אנחנו ראינו כאן איך שהמשניות הם פורסים לפנינו מפה של נושאים שמאורגנים לפי נושא, ובתוך הנושא לפעמים יש יוצא דופן, מה שעושה טבעי, או בגלל זיכרון, או בגלל הדרך שרבי ערך את המשנה, מקבצים קבצים, ולכן הוא לא יכל לחלק את הכל חלוקה מיקרוסקופית, אלא חיבר את הקבוצות זו לזו. אני רוצה ברשותכם גם להסתכל על הדף הזה, על הדף הזה, בדף הזה אני קורא לזה ש"ס משנה. ש"ס משנה. ש"ס משנה זו דרך, ואני מודה, שזו דרך מתקדמת לאפיין את הסוגים השונים של המידע שיש לנו במשנה. זה לא לימוד בעל פה. זה לא לימוד בעל פה. זה דרגה של אנליטיקה, דרגה של אפיון, שאני לא, זה מטה-קוגניציה. זה לא מה אני לומד, לא אני לומד משהו, אני חושב על מה אני לומד, איזה נושא זה, איזה תת נושא זה, איזה סוג של מידע זה. אז אני אציג את זה, ואחרי זה אני אזכיר משהו אחר שאולי יותר מפורסם, למרות שהשם הזה מאוד מאוד יפה, ממש, נכון? ש"ס משנה, איזה ראשי תיבות? השין והסמך הם תובנות כלליות במשנה. מה השייכות של המשנה הזו לענייננו? זו שאלה ששואלים בגמרא תמיד. הנה, התחלת התלמוד הבבלי. תנא היכא קאי דקתני מאימתי. התנא איפה הוא עומד? איפה הוא עומד? שהוא מלמד אותנו מאימתי. מאימתי הכוונה זמן. זמן של מה? של קריאת שמע. רגע, חייבים לקרוא קריאת שמע? אתם זוכרים מה שאמרתי? הרמב"ם תמיד יתחיל עם החיוב. התנא מתחיל עם הזמן. מאימתי? אתה חייב בכלל? אחרי זה, איפה מגיעים מסכת ברכות לעניין של חיוב? רק עם החתן, שהוא פטור. כן? הרמב"ם יתחיל עם זה. התנא היכא קאי, אתה חייב בקריאת שמע? ומה הסדר? למה אתה התחלת בערב? אז מהי השייכות של המסכת? למה אנחנו לומדים על גבורות גשמים? למה פה גבורות גשמים? מה השייכות לפה? סדר מועד. זה קשור למסכת ברכות, הגמרא אומרת. מה השייכות של המסכת? מה השייכות של הפרק? מה השייכות של המשנה? ומה השייכות לפעמים של הבבא, של אותו קטע של המשנה? למה יש את זה כאן? חייבים לשאול. השאלות האלו הם לא רק שאלות של גמרא, הם שאלות של למדנות. לשאול למה זה פה? למה בכלל זה פה? לפני שנבין מה זה, נבין למה זה פה. סמך, זה קשור לשייכות, זה יכול להיות תשובה, זה סיפור. מעשה ברבי גמליאל, שקרה בלילה הראשון שנסע. מעשה, זה קשור? מה קשור? למה מספרים על החתונה של רבי גמליאל? בגלל שרוצים לספר הלכה שחייבים בקריאת שמע או לא חייבים לפי העניין. עוסק במצווה, פטור מן המצווה, שזה כלל שילווה אותנו גם בפרק ג' במסכת ברכות. ויש לפעמים מעשה לסתור. הכלל הוא שהמעשה הוא ההוכחה.
אבל לפעמים המעשה בא לסתור, או לכאורה לסתור את מה שלמדנו קודם. סמך יכול להיות גם סיכום. למה לומדים את זה? זה הכלל. או הראינו, התנא מסכם בסוף השיעור מה למדנו. זה דבר רגיל להוראה, ללמד ככה. ולכן אנחנו, עכשיו, מה הגמרא אומרת? הרבה פעמים הגמרא אומרת, לא, אנחנו יודעים את נגיד סיכום, או סדרה, אלוהים, או כמו שאמרנו לפני כן, אלוהים, או 36 כריתות, אנחנו יודעים את המספרים, אנחנו יודעים, למדנו את זה עכשיו, אנחנו יכולים לספור. זה בא לרבות. הגמרא לא לוקחת את המשנה כפשוטה, אבל פשוט זה סיכום, הגמרא מוסיפה על זה עוד רובד. ספירה, 4 נזיקין, 36 כריתות. יציאות השבת, 2 שנה ערבים, 2 שנה בחוץ. למה אתה מונה? אני יכול למנות מעצמי. לא, יש בזה עוד רובד. אבל, ברובד הפשט זה כאן. סגנון, כמו אין בין, כמו שראינו. המשנה מצרפת, כן, אתם רואים פה, בחוברת שקיבלתם. זה בשבילכם אגב, אתם יכולים לקחת את זה, אם אתם רוצים. הנה אתם רואים פה, ממשנה ד', אמצע המשנה, הלאה, אין בין, פרק א' משנה ד', אז הכל מתחיל באין בין, מי שלא יודע בעל פה שיסתכל, ומי שיודע בעל פה שיסתכל כדי שלא יגידו עליו שאיזשהו יוהרה, משום יוהרה, שיגיד אם אתה לא מסתכל אז כנראה אתה יודע את זה בעל פה. אז הכל מתחיל באין בין. אז מה השייכות? השייכות זה הסגנון, או נספח, וזה גם דוגמה שהתנא לקח במשנה הראשונה בש"ס. מה זה? ממתי קוראים נשמע בערבית? מצאת הכוכבים, נכון? מצאת הכוכבים. אבל איך התנא אומר את זה? ממתי קוראים נשמע בערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן עד סוף ההשמעה הראשונה. למה אתה מדבר על כהנים? למה מדבר על תרומה? זה סדר זרעים, מדבר על תרומה. יפה. האמת, זה חידוש שהיה לי עכשיו, לא? חזרתי למשנה הזאת הרבה פעמים, לא חשבתי על זה אף פעם. תרומתן, זה מזכיר לי סדר זרעים. אבל חז"ל אומרים, מילתא אגבורך כמשמע לן, שהזמן שהכהנים אוכלים בתרומה זה צדק כוכבים. יפה. אז כל זה שייכות זה סמך. משנה, מקרה, יש מקרה כללי כמו בנאב, ויש מקרה פרטי. במה עסקינן, יש דבר מיוחד, מעניין מאוד. אני למדתי את זה שעשיתי את החיבור הזה של דרך הנשר שהזכרתי, שהרמב"ם והמשנה, נגיד הרמב"ם יהיה בפרק ב' של הלכות מגילה, זה מקביל לפרק א' במסכת מגילה. אז זה יכול להתחיל באותו סדר, פתאום הוא מדלג את הסדר. או התחלה, הפרק של הרמב"ם, זה יהיה מקביל למשנה ב', לא למשנה א', המשנה א' יהיה מקביל להלכה ב'. למה הרמב"ם לא התחיל את הפרק במשנה א'? למה הוא התחיל למה הרמב"ם התחיל את ההלכות שלו עם משהו שלא במשנה? זה בברייתא. משנה מופיעה בהלכה ב' של הרמב"ם. למה? כי התנא נקט הרבה פעמים את המקרה היוצא דופן. כי התנא רצה לקצר. הברייתא מסבירה לאורך, זה הכלל, זה המקרה, במה דברים אמורים, אחר יש, הנה, הוזהרתי. ועכשיו יש לך מקרה יוצא דופן. אז התנא רצה לקצר, ואז הוא שם מקרה מיוחד, שאתה לא תבין. אני לא מבין את זה. הרי למדנו במקום אחר. יש החמה עסקינן, יש אוקימתא, כדי שבקיצור יכול ללמד אותך גם את המקרה הרגיל, וגם את המקרה יוצא דופן. אבל אם הוא ילמד אותך מקרה הרגיל, כמו הברייתא, הוא יצטרך להעריך ולתת לך 2 מקרים.
אז הרמב"ם, שהוא רוצה להסביר את הכל, הוא מתחיל עם הכלל, שזה בברייתא, ואז בהלכה ב' הוא עובר למשנה. אז ראיתי את זה הרבה מאוד פעמים, מעניין. אז זה מקרה מיוחד. שם, סתם משנה, בלי שם, אז זה בדרך כלל לפי רבי מאיר, או תנאים, או אפילו חכמים, שרבי רצה לפסוק הלכה. נון זה נימוק, רבותיי. נימוק זה סיבה. רבי יוסי, נימוקו עמו. מכל הדברים שלמדנו עד עכשיו, זה הדבר הנדיר ביותר במשנה. בדרך כלל, המשנה לא מדברת על סיבות, אבל רבי יוסי, נימוקו עמו, הוא תמיד אומר את ההסבר שלו. השאר נצטרך לחפש את זה או בפסוק או במפרשים. והזו הלכה, ההלכה, שונה הלכות בכל יום, זה לומד משניות, והוא זוכה לעולם הבא. אנחנו נזכיר את הדבר הזה בעקבות עוד אחרים שעסקו בנושא הזה, בשיעור הבא אני אגיד יש עוד מערכת לזה, ואז בשיעור הבא גם נדון ביצירה, אחת מהיצירות של דוקטור יהודה שוורץ, שמשנה מעוצבת, נדבר על זה קצת, ונכנס קצת יותר למסכת מגילה.